בואו נראה את הדוגמה הבאה. יש לנו את הפונקציה y של t שווה ל-16 כפול t בחזקת 5 כפול e בחזקת מינוס 3t. ואני רוצה לחשב לה התמרת לפלס. אז אני יכול לרשום y של s, התמרת לפלס של הפונקציה שלנו, שווה ל-l, התמרת לפלס של 16 כפול t בחזקת 5 כפול e בחזקת מינוס 3t. עכשיו, דבר ראשון, באופן טבעי, בגלל שהפונקציה שלנו, כל הפונקציה של t מוכפלת בקבוע 16, אז לפי תכונת הליניאריות אפשר להוציא את ה-16 החוצה ולרשום 16 כפול התמרת לפלס של t בחזקת 5 כפול e בחזקת מינוס 3t. תראו, טעות נפוצה שאני רואה הרבה אצל סטודנטים שמתחילים לפתור התמרות לפלס, זה כאשר הם רואים ביטוי כזה, t בחזקת 5 כפול e בחזקת מינוס 3t, אז הנטייה הטבעית שלהם זה לקחת ולהתייחס לכל אחת מהפונקציות האלו בנפרד, ולכופף את תכונת הסופרפוזיציה, וכביכול לרשום את זה בצורה הבאה. התמרת לפלס של t בחזקת 5 כפול התמרת לפלס של e בחזקת מינוס 3t. כביכול הם מפרידים את הפונקציה כמעט כמו בתכונת הסופרפוזיציה. פעולה כזאת היא שגויה בעליל. מדוע? תכונת הסופרפוזיציה מאפשרת לנו להפריד את הפונקציה רק שיש לנו פלוס או מינוס בין הפונקציות השונות שלנו, לא כאשר יש לנו מכפלה. כאשר יש לנו מכפלה, עלינו להתייחס לכל הפונקציה כפונקציה אחת, ולכן אסור לנו להפריד אותה לשתי פונקציות ולכופף במרכאות את תכונת הסופרפוזיציה על מכפלה, כי זה לא נכון. תזכרו היטב את הכלל הזה. אז מה שעושים במקרה כזה, כשיש לנו מכפלה, אז מן הסתם יש לנו פה פונקציה שהיא בפני עצמה. בואו נלך לטבלה ונחפש פונקציה שיש לנו t בחזקה כלשהי כפול אקספוננט בחזקה. זה בדיוק המקרה של התמרה מספר 6. בהתמרה מספר 6 יש לנו t בחזקת n, כאשר n שוב הוא קבוע חיובי ושלם, כפול אקספוננט בחזקת מינוס at, שזה בדיוק המקרה שלנו. במקרה שלנו רק n שווה 5, קל לראות את זה, ו-a שווה 3. ולכן, התמרת לפלס של זה תהיה שוב 16 בתור המקדם, כפול, התמרת לפלס של כל הביטוי הזה, זה 5 עצרת, לחלק, פה יש לנו בסוגריים s ועוד a, ה-a שלנו זה 3, אז זה s ועוד 3 בחזקת 5 ועוד 1. וזה המעבר שלנו של ההתמרת לפלס. כל מה שנשאר לנו כרגע זה פשוט לסדר. אז 5 עצרת זה פשוט 120, כפול 16 זה יוצא לנו 1,900. 20 לחלק סוגריים s ועוד 3 בחזקת 6, וזוהי התמרת לפלס של הפונקציה y של t שלנו.